חודש טוב, שבוע טוב, יום טוב, לב טוב. איזה כיף. יום של מתנה. היום הזה הוא מתנה, וזה לא משנה איך פתחת את הבוקר ומה קרה כבר הבוקר. עכשיו, בראש חודש שכזה, את בוחרת להתחדש, ואת בוחרת להתעדכן ולהשתדרג, ולהיות בגרסה מחודשת הרגע, ממש הרגע, הרגע הזה בהתחדשות. איזה פלא. ההתחדשות שאני פגשתי היום היא המקום של אלה לראותם בלבד. עם כל הכיף שעשיתי לילדים הספינג'ים והטיולים והכל, אני מרגישה שהבקשה שלהם היא לראותם בלבד. להסתכל להם בעיניים ולראות אותם, את הלב, את הרגש, את הפחדים, את הקנאות, הכל. לראות אותם בלבד. אז אני נותנת לך את מה שאני קיבלתי, והלילה זאת חנוכה. יש עניין להתאסף ולהתחבר, לאסוף את כל התפילות, יחד עם אדם צדיק. אז הלילה בעזרת השם נתכנס בכנס של אהבה גדולה, אהבה רבה מירושלים עיר הקודש, עם הרבנית מרב, הבת של הרב מרדכי אליהו, לתפילה, לדיבורים שיאספו אותנו, שירוממו אותנו, שיעזרו לנו להמשיך להדליק את המנורה גם אחרי 8 ימים. אז בעזרת השם, דרך הקישור שכנראה יופיע בסרטון הזה, את יכולה להתחבר, זה שידור שכבקשתה של הרבנית מרב לא ניתן לפרסם פתוח ביוטיוב, אלא רק מי שנרשמת לשידור, היא תוכל להיכנס, זה שידור מיוחד רק לנשים, אז בואי מתוקה, תתחברי אלינו, תצטרפי אלינו. תפילה גדולה על עם ישראל, על ביתך שלך, על גופך, על נפשך, לגאולה שלמה, לשחרור שלם. מחכה לך להיות איתנו ביחד באהבה גדולה מירושלים, עיר הקודש.